יום כיפור 73. פעם בשנה היינו עושים את זה. כמה חברים, עידן שורק, מוישה נער, שצי קדר, עזרא שבי, מנחם לייזרוביץ', ינקלה מאירי, אישם ואני, 8. אני הצלם, ובזה לא רואים אותי כמעט בין התמונות. רק גברים היינו, רק גברים. המשפחות, נשים, ילדים נשארו בבית. ברקע זה המים של רס מוחמד, היה מאה שקט כמו מראה, כרגיל שם. היינו טובלים, מתרחצים, 2-3 צלילות ביום. יום למחרת, שבת, ב6 באוקטובר. שקט, בקושי ראינו אנשים. פתאום, out of the blue, בתוך השלווה, פתאום אנחנו רואים מטוס מופיע, ועוד מישהו שץ איתה שזה לא סתם מטוסים, זה מיגים, ואני הסכמתי איתם, ואז זה נראה לנו משונה. מה, מיגים פתאום עוברים נכנסים לארץ מיגים? אבל אמרנו, אם הם נכנסו, אז הם גם יחזרו. אז תכף לקחתי את המסרטה ועלינו על גבעה. כעבור 20 דקות בערך הם חזרו. פתאום מופיע מטוס, המטוס הראשון היה מי כמובן, אחרי המטוס פנטום, והמטוס הפנטום שלח טיל, פגע במטוס ענק והפיל אותו. יום כיפור בסביבות שעה 2 אחר הצהריים. הנה המטוס נופל למים. את זה הספקתי לצלם. זה המטוס של נפל. זה הפנטום. זה הפנטום עושה סיבוב וידאו הריגה. בטח. הגשנו משהו מסוכן קורה, בואו נסתלק מפה. ואז מישהו אמר, חבר'ה, אולי יודעים על זה ברדיו. הגשנו למכוניות, פתחנו את הרדיו, אבל היו הודעות, מפעילי התנורים לכבות את התנורים, במעוזים, עיקרנו במעוזים, אבל מי שקצת רגיש יכול היה להבין שיש פאניקה. פתאום באו 2 שוודיות למטוסים והם באו. מישהו הציע אולי להישאר עוד לילה בגללה, אבל לא קיבלנו את ההצעה. אז לא אמרנו להם שזה מסוכן, כי לא היינו בטוחים. לא זוכר אם ממש הודיעו שמלחמה. נסענו כל הלילה, הגעתי הביתה לקראת שחר, היה לי בבית זימון ותכף יצאתי לגדוד שלי. לא הייתי בבית אפילו 10 דקות. שלום, אני כבר יוצא לצבא, התנשקנו והלכתי.